אתמול פשוט דלקתי בכל העיר אחרי כבדי עוף. הייתה לי דודה לכבד עוף. נו, בכל קצביה יש, לא? בכל סופר. אז בגלל החג, כן. הקצביות הטובות והיוקרתיות ביותר, כמו גם בסופרים, כן. אמרו לי, מה פתאום? תבוא מחר, תבוא מחר. וואלה. התחלתי לעשות טלפונים, ישבתי עם האפליקציה של, של דפי זהב, עשיתי טלפונים, איתרתי. כבדי, איפה איתרת כבדים בסוף? ברחוב פינקס בתל אביב. שזה די... כאילו זה לא כזה רחוק מהבית שלך, אבל... זה לא רחוק בכלל, אבל עשיתי קודם את הסיבוב של מעבר לירקון. לא, אבל גם בדיוק ברמת כמות הסופרים והקצביות שיש מהבית שלך עד רחוב פינקס, זה אחת... פינקס. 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 לא, גם הלכתי, אתה יודע... נהייתי סבתא שלי פתאום. קודם כל על השכונות הצפוניות, הלכתי, אתה יודע, כזה... ברור. עומת אביב הדרי עושה. מצאת? כבדים זה דבר טעים. מצאתי. כן. לא, וגם מה, אפילו לא רציתי כבד לשם הכבד. רציתי להכין בולונז ולשלב בו מעט כבדי אוף, שזה הרי מרים את הבולונז לתקרה. כן. וכך עשיתי, ברמן. אמרתי לך כבר אני כל כך סולד מתחיית סיפוקים, אני כל כך שמח שיש לי את הזכות לקבל מה שאני רוצה בשנייה שאני רוצה. הזכות והזמן לעבוד בזה. נכון. מתי אתם בחיים שלכם ישבתם שעתיים לחפש כבדים בטלפון? צריך אפליקציה, Liver Finder, שאתה מגיש עליו והוא נותן לך את כבד העוף הקרוב ביותר למקום מגוריך. אנשים צריכים ברזל, זו אפליקציה מאוד נחוצה. נכון. אתה יודע שאני את נגרר, לא נגרר, אלא פוסע עקב בצד אגודל אל הצמחונות. כן. את אני כאילו מפחית בכמויות. אני יודע, ברמן. כבר הן פחותות, ו... אני יודע, וכאילו... וכבד פתאום מרגיש לי שאני מאוד אוהב את הטעם, אבל... ברמן, אנחנו צריכים לדבר על זה, אנחנו צריכים לפתוח את זה בינינו בשידור ומחוץ לשידור, כי אני נוטה להקם את האף על צמחונות וטבעונות, על אוכל צמחוני ואוכל טבעוני, ואתה מתעצבן כבר כשאני עושה את זה, כבר אתה לא פרטנר לזה. היום הייתה איזו ידיעה בעיתון על קייטרינג חדש לחתונות שהוא טבעוני, ואמרתי... לבוא לחתונה ולאכול את הטופו, בא לי למות. ואומר, פתאום, זה בערך משתאים, משתאים. נכון, יש דברים מאוד טעים. ואז תמונה שם של איזה כרוב ממולה באורז בר, שאמרתי, מי יש לו מצב רוח להתחתן אחר כך? אני הייתי בחתונה של חבר. גם לשכב עם אדם אחד כל החיים, וגם לאכול כרוב עם אורז בר? סיוט. הייתי בחתונה של חבר לפני כמה שנים, שהייתה חתונה צמחונית, לא טבעונית, צמחונית. ועוד כמובן זה היה כאילו עוד בזתי לדבר הזה ואני זוכר שחזרתי ואמרתי לך אחרי זה שהיה ממש ממש טעים. כן. היה אוכל ממש ממש טעים. כן. ושוב זה לא תראה אני לא אגיד לך שלא אוכל בשר, אתמול אכלתי בשר, זה לא שלא כמה פעמים בשבוע בערך? אני יודע, פעמיים משהו כזה. גם שוב זה לא מתוך איזה החלטה, אני עוקב באינסטגרם אחרי מיקי חיימוביץ' המקדמת את המיטלס מנדי, נדמה לי, קוראים לזה. כן, כן. שביום שני... שני צמחוני. כן, שני צמחוני, בדיוק. שזה יוזמה מאוד יפה. כן. אגב, אפשר פשוט להרחיב. גם ככה, אגב, כשהתחלתי לשים לב זה, ראיתי שאני אוכל בשר 3 פעמים בשבוע, לא יותר מזה, איכשהו לא, אתה יודע, לא יוצא. ואני חייב להגיד לך שאני הרבה יותר מודע, זה גם לא הבשר, זה בעיקר החלב מגעיל אותי. וכל העניין הזה עם הפרות והמוגלה והתקנים, בלי שום קשר שגם אני יש לי את האי-סבילות הזאת שפיתחתי, אבל קיצור, צא ולמד. אני לא אגיד לך שאני, שוב, אני לא צמחוני ולא טבעוני, אבל אני הרבה יותר מודע ובוחר את מזונותיי בחוכמה. אני כך, אני לא אצא ולאט לאט, זה כמו חזרה בתשובה, אתה יודע, לאט לאט אני רואה שעוד דבר ועוד דבר בקטנה. זה כמו חזרה בתשובה גם מהצד שלי, כי אני מרגיש שאני מאבד אותך על הטבעונות. אני לא חלילה מאבד אותך, אבל במידה מסוימת אתה הולך לי ללמוד, ברמן. ואני אגיד, רואה את האור. רואה את האור, בדיוק. עכשיו, אני אגיד לך יותר מזה. חייב לעשות תקליט בנושא, כמו פיטר בנאי. התוויתי מאוד יותר, כן. לא, אבל תקליט בטבעונות, כמו התקליט היהודי של אביתר מנה. טופו, אני רוצה לאכול אותך, להגיד שאתה לא דוחה. למשל. לקחתי את הילדים לאכול, וזה אחת מהרשת ההמבורגריות החביבות עליי. כן. ומצאתי את עצמי בוחר בסופו של דבר את ההמבורגר הצמחוני.
למה? אבל אתה אוהב המבורגר. נכון. ואתה אוהב גם את ההמבורגר של הרשת הזאת, אני יודע כי פגשתי אותך אחרי שהיית שם. נכון. למה לא אכלת? קודם כל היה לי מאוד טעים, עשו שם תערובת צמחונית מאוד מאוד טעימה, ולמה לא אכלתי? כי זה בדיוק... פורטובלו לעולם לא יהיה קציצה, עם כל הכבוד. בסדר, אבל אני מסביר לך, כשאתה... שוב, אני גם לא עכשיו, אתה יודע, גרי יורובסקי בעצמי, אבל כשאתה צריך, זה לא בגלל הטעם, זה בגלל המוסריות והדרך, אוקיי? אני מאוד מבין את זה, ואני לא מזלזל בזה בכלל, באמת שלא, בשיא הרצינות אני לא מזלזל בזה. אני חושב על עצמי ועל עוד הרבה אנשים שאני מכיר, שאתה יודע, החיים, יש להם את הסיבוכים שלהם, ואוכל זו אחת הנחמות הטובות והחשובות שיש לי בחיים. וכשאני משחק עם זה, אז אני באמת, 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 באמת מתבאס. נכון, אבל אם אתה יודע, שוב, אנחנו מפתחים את הדיון המוסרי, שבנחמה הזאת שלך אתה גורם הרבה סבל ליצורים אחרים. זה לא משנה בכלום? זה משנה, זה משנה. בדיוק, אתה גם אדם... כן, בחרתי להתעלם, אכזרי ככל שזה יישמע, מהסבל הספציפי שאני גורם בחיבתי הספציפית ל... בשר וכן. בגלל זה אגב אני אוהב יוזמות כמו השני צמחוני הזה, כיוון שזה לא מבטל אכילת בשר לחלוטין. זאת אומרת, בואו תאכלו פחות, כדי שתהיה פחות צריכה, תהיה פחות התעללות, כל התעשיות הבשר האלה קצת הצטמצמו. ועל זה, למשל, זה דבר שאני מוכן לחתום עליו בשמחה. אבל אני לא מסוגל להימנע מ... אז שוב, אני אומר לך, אני אוכל בשר, אתמול אכלתי בולונז מאוד טעים. גם אתה אכלת בולונז? כן, נטול כבדים אמנם. ברמן, אנחנו כמו שתי חברות שמקבלות וסת בול באותו היום. איך היית צריך להגעיל את זה עכשיו? זה לא מגיע. ועוד אני צמחוני, אתם מדברת על דם. נכון. אבל זה קטע, איך שנינו נפלנו על ה... כן. קיצור... קיצור, היה לי ברמן ואין לי עוד את הברמן שלי. אגב, זה בא בד בבד עם מזון מתועס, שהוא בלי קשר לצמחוני או לא, שגם בו אני מאוד מאוד משתדל להפחית כל מיני כאלה, קורנפלקסים וכל מיני דברים כאלה, כל משהו זה. אני לא. אחלה. יום טוב. ואני אזמין שוב את מאזיננו לראות את הסרט, אגב, שגם אתה ראית בהמלצתי לפני כמה שנים, פוד אינק. כן. מזון בעם קראו לזה, בעם. ותראו את זה סתם, שוב, זה נותן פרספקטיבה, לא בפנאטיות, אבל זה נותן, זה מלמד.